שלום תלמידי איזי ווי. אז בשאלה הזאת יש לנו חילוק שברים וכפל. אז בואו נתחיל לאט לאט. אז 5 חלקי 2 נשאר כמו שהוא, ובמקום חילוק אני עושה כפל בהופכי. אז במקום חילוק אני הופכת לכפל, ובמקום חצי אני אעשה 2 לחלק ל-1, שזה ההופכי של חצי. ופה הכפל נשאר כמו שהוא, 6 חלקי 8. אוקיי, עכשיו אני אתחיל לצמצם. 2 ו-2 אני יכולה פשוט לבטל. 6 ו-8 שניהם מתחלקים ב-2. 6 חלקי 2 זה 3, ו-8 חלקי 2 זה 4. אז מה שנשאר לי זה 5 כפול 3 לחלק ל-4, שזה 15 לחלק ל-4. 4 נכנס ב-15 3 פעמים, 12 חלקי 4, ו-15 פחות 12 זה 3. ולכן התשובה היא 3 ו-3 רבעי.